להקה של חסידות. כאשר חסידות עפות בלהקה, רואים בשמיים את הצורה. בצורה הזאת, כל חסידה מניעה את האוויר בכנפיים שלה גם לחסידה שעפה אחריה. כאשר החסידה שבראש הלהקה מתעייפת, היא זזה הצידה וחסידה אחרת באה במקומה. החסידות שעפות מאחור משמיעות קולות ומעודדות את החסידות שעפות בראש לשמור על המהירות. כאשר חסידה חולה, היא עוזבת את הלהקה. שתי חסידות בריאות עוזבות יחד איתה ונשארות לטפל בה ולשמור עליה. החסידות הבריאות נשארות עם החסידה החולה עד שהיא מבריאה או עד שהיא מתה, ורק אז הן ממשיכות בדרך.